قصفوا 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 האם אנו בפתחו של מבצע צבאי בעזה שבועיים לפני הבחירות? אחרי שעות של מתח וציפייה, ברבע לשש בערב, עם השקיעה הודיע צה"ל כי מטוסיו החלו לתקור. צה"ל החל בשעתיים האחרונות, לאחר שורה של הכנות, תקיפה מהאוויר כנגד שורה ארוכה של מטרות טרור משני סוגים מרכזיים. אחד, יכולות צבאיות של חמאס מוצבים, יכולות תת-קרקעיות, אתרי ייצור, ומצד שני, שורה של מטרות שלטון מרכזיות צבאיות בלב השכונות האזרחיות של רצועת עזה. חיל האוויר תקף מטרות רבות לאורך הרצועה, בהן מבנה בין שלוש קומות של מודיעין חמאס. במהלך היום נפתחו מקלטים בכמה ערים, בהן תל אביב, ראשון לציון ואשדוד. באשקלון ובחוף אשקלון כבר הודיעו, מחר לא יתקיימו הלימודים. הצבא סגר שטחים בעוטף, כך למשל אתר חץ שחור שבו פגע טיל נונטט באוטובוס לפני כחצי שנה, בסבב הגדול האחרון. חמאס מצידו יחיש כי הוא שיגר את הרקטה לעבר ישראל, גורם בארגון אמר לכתבנו רועי קייס כי להערכתו מדובר בטעות, טענה שבצבא סרבו להתייחס אליה, וגם בעזה נערכו כל היום לתגובה הצפויה. هذا الصاروخ الذي غير المعادلة خلال دقائق وخلال ساعات ولا زال حتى الآن هذا الهدوء الذي يسبق العاصفة كما يشار تأكيد أنه لا اليوم مش راح تضرب اليوم إسرائيل لأنها بحالة انتخابات وممكن نتأجل هذا الموضوع خاصة أنه فيها في بينها وبين حماس اتفاقات يعني للتهدئة הרקטה ששוגרה לשרון מייצור עצמי של חמאס לטווח 120 קילומטר נורתה הבוקר מאזור רפיח. לפי צהל, גם המשגר שייך לחמאס, כיפת ברזל לא הייתה פרוסה באזור השרון. לאחר התייעצויות ביטחוניות של הרמטכ"ל אביב כוכבי עם ראשי מערכת הביטחון וראש הממשלה מוושינגטון, הוחלט להקפיץ את חטיבות 7 וגולני דרומה. הצבא מגייס מילואים באופן מצומצם, בעיקר אנשי מודיעין וההגנה האווירית, וכן נפרסו סוללות כיפות ברזל בכמה נקודות ברחבי הארץ. יש לנו סל כלים רחב, הוא כולו נמצא פה בשולחן הדיונים ובשולחן הערכת המצב, והחלטה להשתמש בו בשיתוף עם הדרג המדיני תתקבל על פי ההתפתחויות והערכות המצב שהתקיימו. בד בבד מתאם פעולות הממשלה בשטחים, הודיע על סגירת המעברים לרצועה ועל ביטול מרחב הדייג. רק לפני שבוע וחצי שוגרו שני טילים לעבר גוש דן. ישראל קיבלה את טענת חמאס שהם שוגרו בטעות, צהל הפציץ כמאה מטרות בעזה, הכיל את הרקטות שנורו כתגובה לתגובה, וסגר במהירות את הסבב הראשון ב-2019. היום הפוליטיקאים דורשים תגובה חריפה בהרבה. מה שצריך לעשות זה כבר היום, לכל בתי המחבלים ביהודה ושומרון שרצחו בשנתיים האחרונות, להרוס אותם. מיד לטפל גם בהנהגה של חמאס בצורה תקיפה, לבטל את ההוראה השערורייתית שניתנה על ידי מערכת הביטחון לחיילים שלא יורים על משגרי עפיפונים. אני קורא לחזור באופן מיידי לסיכול בכירים ולפגיעה אנושה בכל תשתיות הטרור ברצועת עזה.